נעשה לך הכובע. בואו נתחיל חזרה. המטרה השופית לנו בינתיים לנסה את זה ולהגיע לבול איפה זה. מאיפה אנחנו הולכים? אנחנו נגיע לשם. זה ממש שם, וואו, איזה כיף. שם אנחנו נתחיל בהליכה עם המוזיקה ונגינה ושירה. נתחיל, נעשה מסלול עד לשם, עד בערך העץ הזה. וזהו. אז אני הולך פה, פונה לתוך שני העצים? לא. עובר. העצים משמאלך כל הזמן. אוקיי. מנדולין נשארת רק עליו ולא עברת אליה בכלל. ויכולת חופשי ולא עשית סיבובים. היא הלכה לי מכאן, היא כבר הלכה להצטרף אליכם כי היא רואה שאני... וברגע שהיא ברכה לי לא יכולתי ללכת אליה כי ראיתי רואה את זה. כן. אז אמרתי, אוקיי, סבבה, אז מה שאני אעשה זה פשוט אמשיך לעקוב אחרי המנדולין, שיצטרף אליכם. כן, כל השעה היה מדהים. חכה עליך לפני. אני חושב שבבזמון השני אתם צריכים... כשאני בא ביניכם, תתקרבו, שנהיה תמודים. בטוסטי אנחנו צריכים כבר להיות בקו שלו. אתה תסתובב. זה כבר שהוא בכיוון של הפעם? לא, עכשיו שינינו את זה, כי הוא אמר שהוא מעדיף אותו באזור של העצה. הם רצו לעשות עוד חזרה אחת והפסקה. אבל למעשה הגענו רק לאמצע השיר, טיפלנו רק בנקודה בעייתית אחת, הכניסה הראשונה של הקלידים. אנחנו בסדר. עוד שתי כניסות קלידים, עוד סולו, כאילו גיטרה, עוד עומר עובר אליי, עוד אני הולכת לאחור, עוד מיכל מחכה רק איראן, לא יודע. כי אולי הבחזרה. בסדר לרוץ? אני מדהים. נגיע לרוץ. כל החיים שלי רק. עם הטוויטים? אתם צוות אדיר.